9:39 כאן בסדר יום. שלום לרב יובל שרלו. שלום וברכה. ראש ישיבת אורות שאול בכפר בתיה. אני אקרא את השורות הבסיסיות, כן, מתוך הערך בוויקיפדיה של הרב אהרון ליכטנשטיין, לתת באמת את נקודות הציון הבולטות, אולי למי שאפילו לא מכיר את השם, ויש כאלה. הרב הדוקטור אהרון ליכטנשטיין היה ראש ישיבת הר עציון באלון שבות. הוא חתן פרס ישראל לספרות תורנית, דוקטור לספרות אנגלית, מהרבנים הבולטים של האורתודוקסיה המודרנית בישראל ובארצות הברית, וממנהיגי האגף המתון של הציונות הדתית. אלה המילים הרשמיות, כן? אתה יודע, האוסף של המשפטים שנשארים בסופו של דבר כדי לסכם את מעשיו של אדם. ואנחנו מבקשים ממך, בתור מי שהיה תלמידו, לשמוע על האיש המאוד מיוחד ומאוד משמעותי הזה. אז אני אכתוב את השרלופדיה, ואני אכתוב ככה. הרב דוקטור אהרון ליכטנשטיין היה סרגל. היה סרגל לגביי לפחות בשני מובנים. מובן אחד זה בתחום היושרה, האתיות, הדמות המופלאה של צדיק, אבל אני מדגיש את המילה צדיק ולא את המילה צדיק. זאת אומרת, בלי חצר, בלי משמשים, בלי הילה, בלי מופתים, בלי ברכות, בלי חיבוקים, לא קיבלתי ממנו, אני חושב, חיבוק אחד אי פעם בחיים, פשוט סרגל של דמות מוסרית ואתית מופלאה. הדבר השני הוא היה סרגל אינטלקטואלי. ללמוד תורה ברמה האינטלקטואלית הגבוהה ביותר, ומתוך כך להתרגל לטפל בכל סוגיה ברמה אינטלקטואלית מבהיקה, זה מי שהוא היה בשבילי, ואני הייתי פשוט רואה, אני רואה בו עד היום את הסרגל שלי שלאורו אני מיישר את דרכיי. שזה אומר שמה, שכשהייתה שאלה, אז גם יש את האופציה תמיד לבוא אליו ולשאול אותה. מעבר לכך, יש לך את האופציה לבוא לשאול, אבל בדרך כלל התפקיד שלו הוא לא לתת לך את התשובה. התפקיד שלו הוא לפרוס, לפרוס את השיקולים לכאן, לפרוס את השיקולים לכאן, להעמיד אתך על הרגליים של עצמך, להסביר לך מה המשמעויות של הבחירה, אם תבחר בזה, אלה יהיו התוצאות ואלה יהיו התוצאות, ואז מתוך העושר הגדול הזה, לעתים, לעתים, לעתים הוא יגיד לך במה הוא בחר, אבל בדרך כלל הוא ישלח אותך לדרכך ויגיד לך, אני את ה... בדיוק. שאתה תבחר בעצמך, זאת אומרת, כלומר, חלק מפעולת ההוראה התמידית שלו הייתה להביא אותך לעשות את הבחירה שלך ולא להגיד לך מה הוא חושב שאתה צריך לעשות. לגמרי, ואחת התוצאות של זה, ישיבת הר עציון, שהוא עמד בראשה, היא ישיבה שהצמיחה הרבה מאוד ראשי ישיבות. כלומר, לא רק העניקה לתלמידים דברים, אלא הצליחה להצמיח באמת מהלך מאוד גדול של תורה, של אנשים שעומדים על הרגליים של עצמם, ומצד אחד גם מאוד מחוברים להוויה הישראלית, לחברה הישראלית ולשדות רחבים שהם מקיפים את התורה. הוא בעצמו לא נמנע מלהתערב במה שקורה כאן, במה שקורה בארץ הזאת. זה היה חלק בלתי נפרד ממנו, נכון? בוודאי, בוודאי. הוא עסק באמת בכל הסוגיות שעמדו על הפרק. תן לנו דוגמאות שאנשים יבואו. אני אתן דוגמה אחת שהיא הייתה מין קו שבר מאוד גדול מסביב גם לדמותו וגם לדמות עמיתו. רב עמיתה זה רצה לגוחה, היה כל נושא סברה ושתילה. סברה ושתילה, שניהם תבעו ממדינת ישראל לעשות דרמה מוסרית פנימית עמוקה בעקבות מה שהתחולל בסברה ושתילה. כמובן שלנו כתלמידים זה היה מאוד מאוד קשה, חלקנו הרגיש שהם נועצים סכין בגבינו. אני הייתי מנתה במלחמת שלום הגליל הראשונה בקרב סולטן יעקב, ולא היה לי פשוט לקבל את עמדתו ואת דבריו, וזו רק דוגמה אחת ש... נחרטה מאוד עמוק בתודעתנו, אבל זה נכון ביחס להרבה נושאים אחרים בתחום האתי והמוסרי והציבורי של מדינת ישראל. קראתי שבהספדים שנאמרו על הקבר שנמשכו שעה ארוכה, ביתו, הרבנית אסתי רוזנברג, אמרה, אני מודה לך בשם בנות ישראל. למה התכוונה? מישהי אחרת ציטטה את הקינה של דוד אל שאול, בנות ישראל אל שאול בחנה, מלבישכם עדי עדיים וכדומה. הרב ליכטנשטיין
בנות ישראל בעולם התורני חייבות לו את הפריצה העצומה שהוא עשה בתחום תלמוד תורה לנשים. הוא זה שהורה את הדרך שנשים לומדות ברמה הגבוהה ביותר, בעולם הרחב ביותר האפשרי בתחום תלמוד התורני, ולמעשה פתח את שערי תלמוד תורה בפני הנשים. זה התחיל בבנותיו, עמית ביתו, הרבנית רוזנברג, עומדת בראש מוסד תורני מפעים של תלמוד תורה לנשים, ואני חושב שבאמת בנות ישראל חייבות לו הרבה מאוד בגיבוי שהוא נתן לכל המהלך הזה. אני רוצה רק להיזהר, לא לקחת נוצות לו, לא, הוא לא היה הראשון. הוא לא היה ראשון, קדמו לו שפתחו את השערים, אבל מי שנתן את הענן העצום, את הגיבוי העצום, את המרחב ואת הלגיטימציה, היה הוא, ובאמת מאז אפשר להגיד שהעולם התלמוד תורה הנשי השתנה. מה אתה לוקח ממנו? מה הדבר שמלווה אותך ביום-יום? אז זו שאלה מאוד מעניינת. אני כבר לא בקשר רציף איתו כ-30 שנה. כלומר, אני עזבתי באמצע שנות ה-80, לפני 30 שנה בערך, את הישיבה, ולא הייתי בקשר רציף איתו, אם כי כמובן עקבתי מאוד אחריו. ואני יכול לומר שאני גם לא, סליחה לביטוי, בכיין גדול, אבל כשהוציאו את גופתו מבית המדרש, קרסתי לחלוטין, באמת, נפשית, כי אני לקחתי מישהו שכפי שאמרתי בתחילת דבריי, הוא היה לגבי הסרגל של קיומי, הן בתחומים האתיים, האנושיים, ההומניים, המוסריים וכדומה, והן בתחומים האינטלקטואליים, תורניים, עבודת השם ותפילה וכל התחומים הנפשיים האלה, ואני איבדתי את מי שהיה לי מצפן מצד אחד, ומצד שני את מי שדחף אותי ואמר לי, קדימה, אתה תבנה את אישיותך ואת דמותך. כן, לך אתה תהיה מחנך של אחרים, לך אתה תלמד ותפיץ עכשיו את מה שאתה חושב לנכון. נכון. הרב יובל שרלו, תודה רבה שדיברת איתנו על הרב אהרון ליכטנשטיין. כל טוב, שלום. תודה.